Shit. من وراء ولا حتى رجع تخبي تحت
אני מצלם פה. אל תעשה שם. אוקיי, שם, תעיף אותה. יאללה. יש מצלמה אומר לך, נכון? יאללה, מי אתה לא אומר לי? באיזה זכות אתה אומר להעיף את המצלמה? יאללה, תפסיק לדחוף אותי. אתה דוחף אותי, אתה מפיל אותי עוד רגע, אל תדחוף אותי. אני יכול לעמוד פה כמו שאתה יכול לעמוד פה. יאללה, בוא נעמוד. שום חוק לא אומר לא לעמוד. עזוב את המצלמה. עזוב את המצלמה! כמו שאני לא נוגע לך ברור. עזוב את המצלמה. לא יפה לדבר ככה, לא לגדור אותך. בשביל מה? אנחנו עומדים פה בשטח רחוק מהחיילים. חיילים באים אלינו. אם אתה לא הולך גם אתה עצור. איפה אתה? אתה רוצה, תעצור אותם. יפה, שתי דקות יש לכם לילדים. אם אתה רוצה, תעצור אותם. אתה רוצה לעצור אותי, בבקשה. אני לא הולך לשום מקום. יפה מאוד, יאללה בוא. לא ראיתי שום שלח צי. יאללה, יאללה, קדימה. תעשה לי הבן זונה. דינו, זה גז לי שם? לא. יש לי גז אחד פתוח, אני יורד. לא גז, לא לראות גז. לא. בסדר, נראה אותו אחר כך, אני למטה. עוצרים אותי בלי זכות ובלי סיבה. בוא תראה צו, יש לי את מימת הצו, אתה תראה ואתה תהיה עצור. אתה לא מקשיב לחוקי מדינת ישראל, אתה תהיה עצור. מה זה קשור לחוקי מדינת ישראל? אני עומד על הגבעה ומצלם. בסדר, יש פה את הצלמים שלהם שיפגעו בצלמים שלהם, בוא איתי. בוא, לא להגיב בכלום. קדימה, להישאר ממוגנים, כל טוב. יאו, וואו, חבר'ה. שיזרקו על הצלמים שלהם. מה, יש פגיעה? יופי, קדימה, קפיץ. יאללה, בוא, בוא. לאפשר לצלם, חבר'ה. אין שום בעיה. אותם בזהירות.
תבדש אותי בת המצלמה, יושב שם בצד, יושב למעלה.